כתוב לאמור, לא אדוני לעולם, לא אדוניון לאור ברור, הללויה. אתה קדוש, ושמך קדוש, קדושים בכל יום ימי השכלה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. אתה חומרים כאדם טעם, ומלמד כאלון שמינה, וחומרים מפתך חוכמה, בינה ודעת. ברוך אתה אדוני, חונן הדעת. השיגנו אביב לתור עליך, וקלמנו מלכנו לעבודתך, יחזינו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה אדוני, הרוצה בתשובה. צלח אדנו אבינו כי חטאנו, בכל עד מלכנו כי פשענו, יהיה טוב וסלח אתה, ברוך אתה אדוני, הנון הרבה.